היי. אני חלי, אני השכנה החדשה פה, ממול. כן, ברוכה הבאה. תודה רבה. את לאה של קובי, נכון? כן. פגשתי אותו שלשום פה, הוא עזר לי לעלות דברים בדירה. גבר מהמם יש לך, ממש. בכל אופן, אני לא רוצה להפריע לך יותר מדי, פשוט היה אמור להגיע לי טכנאי של הגז בין 2 ל-5, והוא לא הגיע, אז התקשרתי והם אמרו שהוא יגיע רק מחר בבוקר, אז תהיתי לעצמי אם תוכלי מחר לפתוח את הדלת לטכנאי, אני ממש אשמח. ובלי שום קשר נשב לקפה מתישהו, נדבר. אולי עכשיו נשב לקפה? נקבע לפעם אחרת. ביי, תודה. היי. נו, הוא הגיע? שיט. טוב, תודה בכל אופן, אני... אם את צריכה, אני יכולה לחכות לו גם מחר. לא, זה בסדר, אני אסתדר, תודה. זה באמת לא משנה לי. זה בסדר, אני אבקש מקובי כבר שיסדר לי. תודה.